מה קורה אנשים? כאן נאמר ודניאל. לול. אז לדניאל עלה עכשיו איזה רעיון חדש. כשדניאל מסיים לצלם פרק, אז אני כאילו גם מצלם מאחורי הקלעים, כאילו, מה אנחנו עושים אחרי שאנחנו מסיימים פרק וזה. אז כן. אז זה מאחורי הקלעים. אני חושב שזה יהיה קצת משעמם, כי אנחנו לא עושים הרבה. אז דווקא אנחנו עושים, אבל לא הרבה סתם. אם אתם רוצים שנעשה משהו מיוחד מאחורי הקלעים, בשביל זה יש את התגובות. אז יאללה. אז כמו שאתם רואים, my home ונקודה ירוקה, ויש פה מינימאפ, כאילו, אתם רואים פה בצד, שעכשיו כאילו. היא נעלמה. אז אם אתם רוצים להוריד את זה, אני אתן לכם קישור לצ'אנל של דניאל, ותעשה להם טיטוריאל שהם ידעו איך זה. מה זה בכוונה זה? זה די מסובך, אני לא יודע אם תבינו, אבל דניאל הסביר לי אז אני יודע. בקיצור, תעשה טיטוריאל, אני אשים, איך קוראים לזה? נו, בדיסקריפשן. הערוץ שלי. כן. מצאתי תפוח והוא שלי ואל תיגע בו, נרביץ לך. תשים אותו בצ'סט, אמרתי. טוב, אז כמו ששמתם לב, בטח, זה לא הסרבר של דניאל, כי אם... אבל עדיין אני יודע יותר טוב ממנו חוקים. אבל אם זה היה הסרבר... אם זה היה הסרבר של דניאל, כבר היינו אומרים לכם, כמו שאמרתי בפרק יש את התפוחים. הראשון, אני חושב, השני. זה הסרבר שלי! וואו. תחנה. תודה, לא צריך על המחיאות כפיים, תודה. וואו, לא סתם. אופס. אז זה הסרבר שלי, כמו שאתם שמים לב. אני אדמין ראשי, ודניאל הוא אדמין. אדמין רש. רש. אז תפוח. אני אשים את הסקייפ שלי, רוצה אני אשים גם את שלך? מה שאתה רוצה. אבל זה סקייפ שלך, לא משנה, אני אשים כדי ש... למה אתה בפליי סתם? סתם אתה לא בפליי. אז יש פה PvP, בום שקלקה. אימא'לה, הוא בא להרוג אותי. לא, דניאל, לא. אתה בגוד, יא מטומטם. אני בגוד. וואלה, אני בגוד, איי. זה יחזר על 2 מכות שאתה נתת לי. אימא'לה. טוב, אז נשים... אני אעשה אנצ'אנט. תיזהר ממני. מה תעשה? אנצ'אנט. טוב. אז נשים את הסקייפ שלנו. הסקייפ שלנו. ייתן לכם את ה-IP. יש לי אמאצ'י, אז יש לו אמאצ'י. די כבר. אז בסקייפ תדברו איתי, אני אתן לכם את כן, זה מאוד כיף. השם, ואז כאילו, וגם את הסיסמה וזה, וככה תוכלו להתחבר. לאן להתחבר? לסרבר, אני ארביץ לך, די כבר, דניאל. אימא'לה. מה? הרבצת לי כבר. נתת לי גם מכה. עוד החזרתי לך רק 2 מכות, רק שתדע, ואתה עשית לי קורא זה 4 מכות. 3 כולה. עוד מאז שהתחלנו לשחק 4 מכות. תפוח. זה שלי. מה זה שלי? אין פה שלי שלך. פה זה של יודע מה, אם יש פה שלי שלך, אז תבנה בית משלך, תעשה דברים משלך, וגם מקום משלך. טוב, אז זה מאחורי הקלעים, כמו שאתם שמים לב. עד שלא ייתן לי הסרטון המאפן. הריבים והתככים בין אמיר לדניאל, לא סתם. נובלה. אז אני אשים קישור לערוץ של דניאל, הוא יעשה לכם כבר טיטוריאל על איך להוריד את המוד הזה, וגם... אני חייב לכם כל זה מלא טיטוריאל, אני אשבע לכם על כל דבר שאני אשים, אני אצטרך לכם טיטוריאל, ואז בסוף אני אגיע לאיזה 100 טיטוריאלים על שום דבר. בקושי פרק אחד. כן. במולטיפלייר. אני זוכר שעוד שניסינו לעשות פרקים על מיינקראפט שהיה לי סרבר,
הייתי צריך לעשות את זה כבר באיזה 100 טוטוריאלים. למה? למה? על הצ'סט החבוי בתוך הקיר. אתה זוכר? בסוף לא עשית. כן, כי בסוף שברתי את זה, כי זה היה תופס מלא מקום. הייתי צריך מלא צ'סטים, כי מצאנו מלא איירון. יהלומים. יהלומים כולה 64, סתם. 60... שתי סטים של 64, נראה לי. לא, סט וחצי, עזוב, אין לי כוח, נו. סט וחצי, עלק. לא חשוב. אז זה מאחורי הקלעים. אתה יכול להגיד איזה מתח, נו. כן, כמה פעמים עברתי את זה. אז אנחנו לא מתכננים יותר מדי, אני פשוט מפעיל את התוכנה ויאללה, זורמים ממה שיש. עם כל מה שיש לי. אם יש לכם רעיונות למשהו לעשות מאחורי הקלעים, תרשמו לנו ילדים. בתגובות. אז בוא נרביץ לזה עם סידס. עם מה? למי? למה? אני שובר עץ עם סידס, וזה שובר את זה די טוב. אלק שורות את זה די טוב. את מה? את הסידס? את העץ. לא חשוב. הוא לא חשוב. הוא לא חשוב. זה ג'וק קטן וזה חולה ולא חשוב. וואי, יש לנו מלא עצים, אנחנו נהיה... עשירים בעץ. כן. אצלנו זה הולך ככה. אני זוכר שרק התחלנו לשחק. היינו בהתחלה עשירים בעץ. ואז עברנו לעשירים באדמה. ואז עברנו לעשירים בסטון. ואז עברנו לעשירים בפחם. ואז לאיירון. ואז מאיירון עברנו לרדסטון. ואז מרדסטון לא זוכר. לא, ואז מרדסטון... דניאל, תוציא את זה, זה מוכן. הנה, שמתי לך. זוז! זוז! אני רוצה לשים, רוצה להיפטר מזה. למה יש פה עצים? תשבור את הלבנים האלה, אני לא סובל לגעת בהם, פשוט יש לי מחלות מהם. סתם. אבל אין לי גרזן, זה לא איזה ישב. קח את שלי. ככה, יופי, תביא, איפה? מה זה הגרזן המשומש הזה? איזה קקי, שכחתי שזה לא שובר את הכל אם זה עץ לבן. מה? באוק ווד, אז כאילו העץ הרגיל הזה שובר את הכל, ובעץ ה... וואטה. זה שובר את כל העץ, מה אתה דפוק? לא יודע, פעם ראשונה שחטבתי זה לא שובר את כל העץ. כי יש כאלה עצים שזה לא שובר את כולם. אני לא יודע למה, כי זה איזשהו לג. ופעם שנייה זה שבר. בסדר. ביי. תעלמו מפה. יש פה what the fuck. קח עוד אחד. תביא אבל לא משומש. רק רגע עשיתי אותה. עכשיו הלכתי לעשות עוד. בגלל שאתה משמש אותם כל כך מהר. משומש. רגע. חכו שנייה. רגע, נקרא חוזר. עברה שנייה. חזרנו. די. לא, אל תעשה די. אבל זה מאחורי הקלעים, אתה רוצה. אז מה אם זה מאחורי הקלעים? אני את התחת. לא, לי יש לך תחת סתם. כל תפוח שאני מוצא אני שם בצ'סט, כי אתה ביקשת. אז לא. כי ביקשת. נכון, כי בסוף אני עושה מזה משהו מגניב פוק. גולדן אפל. אני עושה מזה גולדן אפל, ואז מהגולדן אפל אני עושה שיקויים. והשיקויים שנותנים חיים, כאילו אם אנחנו נגיד נהיה נגד הדרגון, אנדר דרגון, סליחה. איך נגיע אליו בדיוק? איך? נגיע? מה אתה עושה? למה אתה שובר את זה עם גרזן? זה לא נשבע. אוף. רציתי לבדוק אם זה יישבר, אני יודע שזה... אתה בכלל המוח שלך הפך להיות דפוק מיינקראפט. מה קשור? רציתי לבדוק. תביא גרזן. לא, רגע, בוא ננסה עם חרב. לא, סתם. איך אני אשיג עכשיו? איזה יפה זה נראה ככה. צריך עץ. יש לי עץ? יש עץ. למה אתה אומר שאין עץ? יש עץ. לא אמרתי. אתה עובד עלי שאין לי עץ, אבל יש לי עץ. אתה מדבר עם עצמך. אני מדבר איתך. עם עצמך. אתה מצחיק אתה. ובטח שמתם לב. לא שמנו לב. שאני לא לוחץ בעכבר וזה עדיין תופס, ולא צריך לחכות שעה כדי שזה ישים. זה פשוט... זה אפדייט, כאילו לא... נראה לי. אני לא בטוח. אוי, מה עשיתי? ילדים. אופס, עשיתי ילדים. חי, מצחיק אתה יודע. אתה אמרת אופס אחרי שמעתי ילדים.
זה לא סימטרי אחריו. טלטלים בחזה, 1, 2, 3, 4, 5. נו מה? זה חדר עבודה. לא, מה, יודע מה איפה אתה, מה אתה עושה בכלל? תגיד. יו, אתה לא מבין אבל עמיום. מה? יש כזה פלאגין של פורטל, אתה יודע מה זה פורטל? נו, הרובים עליי של כן, פורטל. אתה אמרת לי כבר. במיינדקראק, לא לא, אל ב-RPG. תשבור, נו. אבל אני רוצה לעזור. יש את זה גם במיינדקראק, רק שתדע. קיצור, אז אפשר לשים נגיד פורטל אחד, נגיד פה, לא פה, ואז כשנגיד אני מוצא צ'יקן, אז אני כאילו שם את הדלת השנייה של הפורטל, נגיד יש פה צ'יקן, אני שם פה את הפורטל, ואז פתאום הוא נופל לשם, ואז נופל לפה, ואז כשהוא נופל לפה יש פה כזה פארם של ביצים, ואז אנחנו לוקחים את הביצים, ואז זורקים על מפלצות. דניאל, מה לשבור? אני שובר כאן. זה לך משהו מגניב. מה? וואי, חרבות. מספיק ודי. מאיפה יש לך כל כך הרבה חרבות? מה זה הדבר הזה? זה כל החרבות שלי. למה יש לך כל כך הרבה? מה, אתה משוגע תגיד לי? מה זה החרא הזה? אוקיי, ככה. מה אתה צוחק? עשיתי לך לצחוק בכלל. מי שואל אותך? אתה. איזה מצחיק אתה. אוקיי, עכשיו בוא נשבור. זה משעמם לחצוב, ביי. מה אתה שם פה לבא? רגע, נזכרתי למה לקחתי פרחים. פעם. למה לקחת פה? איזה דפוק אתה. קח לי את כל החרבות ששמת מהצ'סט. חכה, אני אקח. קקי, זה, איך אומרים את זה? נו? טלטלים בחזה. מהאינבנטורי. יואו, יודע להגיד אינבנטורי, סתם. נשמע כאילו שאתה עוננת עכשיו. שם לא גנחת עכשיו. בוא תראה איזה בית יפה עשיתי. בוא תראה, בוא. עלק בית יפה. בוא תראה מה עשיתי לנו בבית. ילדים. קח את כל החרא הזה. אני מסתכל באינבנטורי שלי. עוד תפר? קח הכל. זהו, אל תיגע עוד בכלום. נשים לכם את ה-IP. פתאום הזכרתי. נשים לכם את ה-IP כבר כתבתי את ה-IP. וזה... אבל כתבתי, אז מה? גם בסרטון שלי, נכון? זה יפה. סקסי, ממש. עכשיו יש לנו בית מפואר בגלל פרחים מטונפים. נשים את מטונף! ה-IP נפל. וגם את הסקייפ. אוי. ביי. אוי, מה ביי? אנחנו מצלמים 13 דקות ולא עשינו כלום. בטח שעשינו, חצבנו. שמתי לבה. שמת לבה. שמת פרחים. שמתי פרחים. פתחת דלת. סגרת דלת. שמת פה, חצבת פה אבנים ולא לקחת אותם. למה חצבת אותם בכלל? לא אמרתי לך לחצוב כי עשיתי פה סימטרי, אבל אתה עדיין בשלך. אבל אני גם חוצב, אסור לי? אבל אני עשיתי פה סימטרי כזה, כמו חדר כזה סקסי כזה. נו תזוז, אני רוצה לחצוב. ולא תחצוב, what the fuck? dig in Minecraft style. דיק אין פלאקינג סטייל. זה. אופס. לא, רגע. זה. יצאתי. לא. איפה אתה? אנחנו נעשה לכם פרק מיוחד על פלאגינים, דניאל יצלם את זה. אני עושה מאחורי הקלעים, לא סתם. דניאל יצלם את זה וכן. חכה. שמת את זה בכלל? למה לא שמת את זה? את מה? מה אתה רוצה ממני?
איזה בולבול אתה. מה אתה לא שמת? עשיתי? מה? לא שמת את הפלאגינים ששלחתי לך. איזה בולבול. שמתי את הכל. אוי אוי. חוץ בוא מאת נסתכל מה שלחת. ה-Outme, לא יודע, זה לא עובד. לא שמת דיסקיוז קראפט, איזה בולבול. שמתי, הורדתי לא את שמת. זה. אז הורדת ולא שמת. חכה שנייה. דפק. אוי, יש, זה סליחה, סיים זה- להוריד לי. אנחנו זה כבר נחזור. סיים להוריד. טוב, אז חזרנו. כמו ששמתם לב. ואם אתם רואים את הסקייפ שלי, זה כי דניאל שלח לי הודעה. הוא שלח לי את הקישור של הסרטון שלו, הוא כבר נמצא ביוטיוב. אז דניאל, נראה לי פה נגמור את הפרק, לא? כן. טוב, אז עד כאן היה מאחורי הקלעים של אמיר ודניאל. אז תודה שצפיתם, ויאללה ביי.